תקשיבו היטב. אם אתם משמינים, אנשים חושבים שאתם אוכלים יותר מדי. אם אתם יורדים במשקל, אנשים חושבים שאתם חולים. אם אתם מתלבשים יפה, אתם משוויצים. אם אתם מתלבשים פשוט, אתם עניים. אם אתם רציניים, אתם משעממים. אם אתם מצחיקים, אתם לא בוגרים. אם אתם אומרים את דעתכם, אתם גסים. אם אתם רווקים, אנשים חושבים שאתם בודדים. אם אתם מצליחים, אתם יהירים. אם אתם מתקשים, אתם עצלנים. אם אתם כנים, אנשים חושבים שאתם תמימים. אם אתם לא ישרים, אתם לא אמינים. לא משנה מה אתם עושים בחיים, אנשים תמיד יבקרו אתכם. אז תעשו מה שגורם לכם סיפוק. אם אתם לא עוקבים אחר פלן מאסטר, כנראה שלעולם לא תראו אותי שוב. אבל אם כן, מזל טוב. אתם במסע של צמיחה מתמשכת.